אז בואו נראה תמונת היום שלנו, והיא לא אחרת מאשר מגיעה מהיבשת השחורה מאפריקה, ריקלין בדיווח מקניה. בבקשה. ערב טוב הראל, לא הרבה פעמים מזדמן לבן אדם לראות ארוחה רבת משתתפים כזאת, עם אלפי אנשים, עם 11 נשיאים ועם עשרות נציגים, שכולם באים לברך את נשיא קניה על סייעתו בפעם השנייה בבחירות כנשיא קניה. הדבר המדהים היה אחרי זה כאשר ראית מנהיג אחרי מנהיג עומדים בתור כדי להתקבל אצל ראש ממשלת ישראל, כדי לדבר איתו על הבעיות שמטרידות את אפריקה, חשמל, חקלאות, מים, סייבר, ביטחון ועוד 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 דברים. מעניינת במיוחד הפגישה עם נשיא רואנדה, שבה גם דובר שוב על ההסכם על הפליטים, 10,000 פליטים שישראל תייצא אליהם, וכמובן הבשורה, פתיחת שגרירות ישראלית ברואנדה, ובחינת האפשרות לפתיחת קווי תעופה בין שתי המדינות. אין ספק שבשנה וחצי, שלושה ביקורים, חמש שגרירויות חדשות, אפשר לומר שישראל לאט לאט מבססת את מעמדה ככוח באפריקה. עד כאן שמעון ריקלין, ערוץ 20, ניירובי. תראה, עד איפה שמעון הגיע, עד ניירובי, שגרירות ברואנדה, יש משהו, לבונגולו, נתניהו, משחק אותה. זו גם מה, זו גם פעם שלישית של נתניהו, שם בתור זמן... תשמעי, אפריקה מתפתחת, יש הרבה השקעות באפריקה, אגב, סינים מאוד משקיעים באפריקה, גם נחמד שישראל יכולה להשקיע באפריקה, אבל כן, גלית. תשמע, עד עכשיו התרגלנו לחשוב שאם אין לנו את מערב אירופה, אין לנו שום דבר. ביבי פתח את הגלובוס. אנחנו רואים שיבשות חדשות, מדינות חדשות. מה אנחנו מרוויחים? שזלזלנו בהן, אתה יודע, הדמוקרטיה הכי גדולה בעולם כמו הודו, שלושה ביקורים באפריקה. הבן אדם הזה באמת. אתה יודע מה, אני יושבת פה מדי תוכנית, כמעט כל תוכנית אנחנו פותחים עם ביקור. לא, בסדר, אבל את יודעת. מה אנחנו יכולים להרוויח הראל? אנחנו יכולים להרוויח אצבע באום, אולי. ולא רק אצבע אחת, זה מדינות זה אפריקה. באוק? וכמובן, האינטרס הכי הכי מובהק, זה האינטרס הכלכלי. בוודאי. אני בטוחה שצומחים... אז אני בטוח שארי שמאי, שהוא שייך למחנה המתנגד, כמו שקרא לזה דוביץ' שווייצר, כן. בטח רואה את הדברים, ואומר, לא, בטח יש לך סיברה, משהו... לא, לא, אני אגיד לך משהו. כן. הביקור ברואנדה, הפליטים למשל, קראתי שעולה 8,000. מסתננים. הפליטים, מסתננים, מה שלא תרצה, מאגרי עבודה, מבקשי מקלט, עולה 8,000 דולר לגרש כל אחד מהם, 3,000 נותנים לו, 5,000 לרואנדים. אני רק חושב, מה קורה, הם עושים את כל הכסף, משקיעים במקומות אחרים, אבל מילא, אז אני רוצה להגיד עוד משפט. אתם לא המצאתם את היחסים עם רואנדה. ממשלת רבין ב-94 שלחה תוך כדי השואה ברואנדה משלוחי נשק שעזרו לחסל את שבט האוטו. זה היה שיתוף פעולה! זאת הייתה פגיעה בזכויות אדם! ומה קרה היחסים עם רואנדה? מזמין מישהו שימר אותם משהו? לא, האוטו עכשיו שולטים. האוטו, ברור שהם שולטים. הם שולטים כי הם נשלט... שרצחו את כולם בהם. כן, אבל ושוב, תראה, אנחנו נוטים לזרזר... שואל מה אפשר להרוויח מזה? א', צריך לזכור ש... שני דברים. אחד הכלכלי, אפריקה הוא כרגע האזור היחיד בעולם שהפיתוח הכלכלי של המערב טרם הגיע אליו. זה אומר המון הזדמנויות עסקיות, המון, במיוחד שהטכנולוגיה מתחילה להגיע. והשני, אפריקה היא מדינה שמאוימת בידי טרור, גם אסלאם. היבשת. היום לדעתי ציינו את יום השנה לפיגוע שהיה שם במומבסה. במומבסה, בקניה. ברמה המודיעינית, ברמת שיתוף פעולה ביטחוני, זה אין בכלל... אי אפשר להפריז בזה. אבל אולי היא צודק אל דד יניב, ונתניהו ברח היום לחוקרים שלו ליום לאפריקה. אולי זה הסיפור. מה, זה מה שהוא אמר? הוא אמר משהו כזה, לא, הוא לא אמר שהוא בורח לחוץ לארץ. אני רוצה להגיד משפט. למה זה מעניין? יש לנתניהו חזון נורא נורא ברור, לחזק את ישראל כאימפריה כלכלית, ומפה יבוא גם הביטחון. הוא משלב את שני הדברים ביחד, וזה חדשני, וזה לא היה פה, ואני באמת אומרת, רק דבר אחד אלה לא מבין. מצעיד אותנו. עזוב עכשיו. ולא, אני אגיד לך, והצופים יסכימו איתי. היבחוש בין שלולי. גם הבעיה האמיתית יכולה להיפטר ברגע שהוא יוצר חסים חמים. הטיסות של נתניהו לחו"ל, זה שרק שמעון טס ולא אני. וחוץ מזה אני מברך. תראה מה קרה לו, קרא להם פליטים, השמאלנים. כן, שמעון היה שמאלני. אני חושב שאני הייתי עושה את זה הרבה יותר טוב. אגב, שמעון היה שמאלני. האמת שזה די מרגש הדברים. שמעון נהיה קנייתי, ואם אתם תתנהגו יפה עד נקודת האור, אולי אני אראה לכם. ולא נשכח דבר אחד. צריך לומר, אני יודע שזה לצנינים בעיני, באוזני כל מיני אנשים. ראש הממשלה הזה שקל את אחיו. גיבור עם ישראל, יונתן, יוני נתניהו, באפריקה. גם. זהו. אפילו תדלקו בקניה. נכון, תדלקו את ההרקולסים בקניה. כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, הגיבו לדיונים באולפן, גם אפילו לארי, הוא איש טוב. אנחנו נקרא את התגובות הנבחרות. הוא לא אשם. אני תמיד אשם. הוא תמיד אשם. מכיתה ב' אני אשם.